מה זה גט? גט זה תנועה. צו. אני אעשה פה. תגדה. אוקיי. מונח, גם לי לא הייתה מילה חדשה, אבל זה מונח שאני מתכה. אז פיתוח תנועות. וככה נתחיל ככה להסתכל על הבעיה בצורה מאוד סכמטית. בתוך העולם הזה של רובוטים, יש את העולם של רובוטים יתירים. רובוטים שיש להם יותר דרגות חופש, יותר נקודות תנועה, נקודות בקרה, מאשר דרגות חופש, מאשר של דרגות החופש במרחב. ובתוך העולם הזה יש הגדרה אולי קצת ארטילאית של הייפר-רידנדנט רובוט, רובוטים שיש להם על יתירות, יש להם הרבה יותר מפרקים, כמות משמעותית גדולה יותר מאשר דרגות החופש. זה מאוד סכמטי, זה רק מדגיש שיש איזשהו ככה תת הגדרה כזאתי. לא קשה להבין שככל שדרגות החופש גדלות, כל הדרגות הבקרה גדלות, מספר דרגות הבקרה, כך גם הסיבוכיות של השליטה. עוד במקרה שלנו, העובדה שהנחש איננו רתום בקרקע, כמו המניפולטורים שאנחנו מכירים אולי ממפעלים וכולי, שזה איזשהו רובוט טורי כזה. ברגע שהנחש איננו מוגן, זה מסבך את הבעיה פי כמה וכמה, והופך אותה לבעיה בקטגוריה שונה לחלוטין. העובדה שכל הפרמטרים, יש ביניהם תלות הדדית. כלומר, שינוי של חלק קטן בקצה התנועה יכול להשפיע על כל שאר התנועה, הופך את הבעיה למה שנראית די רציפה. אפשר לראות ככה, להתרשם באופן כללי מהכמות האדירה של המספרים שיש פה. וגם אם חלק מהמספרים אפשר ליצור אותם על ידי איזשהו רצף וכולי, עדיין בשביל בן אדם להתמודד עם כמות כזאת של מידע זה מאוד קשה. כדי לקבל מושג על מספר האפשרויות, אז ניקח את המצב הנאיבי ביותר, ניקח דוגמה נאיבית ביותר, של 100 צעדי זמן, כלומר 100 שורות כאלה, עם 16 מפרקים כמו שראינו, כאשר כל זווית יכולה להיות לה 180 ערכים שונים, שזה כמו בנחש שלנו פלוס מינוס 90 מעלות עם רזולוציה של מעלה אחת, אנחנו מקבלים מספר אסטרונומי בגודלו של כמות האפשרויות, זה סדר גודל כלשהו. אז פה אנחנו מקבלים 10 בחזקת אלפים, וגם אם אנחנו... אין כל כך הרבה חלקיקים בעולם כמספר הזה שיש לך שם. בדיוק רשמתי את זה למטה, שההערכה לכמות האטומים ביקום היא משהו כמו 10 בחזקת 100. ואנחנו מקבלים 10 בחזקת 3,000 ומשהו למספר האפשרויות. אז נכון, אפשרויות ומספר של דברים פיזיים זה לא בדיוק, זה לא תפוזים ותפוזים, אבל בכל זאת נתן לנו ככה סדרי גודל. וכאן אם אנחנו עושים הערכה קצת פחות נאיבית, כלומר, אם אנחנו אומרים, טוב, לא באמת אפשר או לא באמת צריך לשלוט על בדיוק ברזולוציה של מעלה אחת, אלא רק בחמש מעלות, עדיין אנחנו רואים שהסדר גודל השתנה בהמון, השתנה באלף ומשהו, אבל עדיין זה עדיין 10 בחזקת אלפים, שזה מרחב חיפוש ענק. תכף נראה איך אנחנו משנים אותו. אז הצעד הראשון שלנו היה לעשות איזושהי הנחה מקהילה, שהתנועות שאנחנו רוצים לבטא, אפשר לבטא אותן בצורה של בקירוב לינארי כלשהו. ואז במקום להחזיק את הערכים עבור כל אחד מצעדי הזמן שראינו, אנחנו מבטאים רק את הערכים בנקודות בקרה מסוימות, וערכי הביניים אנחנו מבצעים אינטרפולציה לינארית ביניהם. עכשיו, בכל נקודה יש שני ערכים שיכולים להשתנות, אחד זה המיקום שלה בזמן, והשני זה הערך הזוויתי שהיא נותנת למפרק. זה נותן לנו מעין הקרבה חכמה ברזולוציה, כלומר אי אפשר לבטא את כל התנועות שהיה אפשר לבטא בעזרת השיטה הקודמת היותר גסה, אבל מצד שני, זה גם מה שזה גוזר לנו מתוך המרחב, מה שזה לא מאפשר לנו לעשות, אלה תנועות עם שינויים מאוד חדים, תנועות עם כל מיני רעשים מאוד, מאוד חזקים, שלא נראה היה לנו מלכתחילה שזה תנועות שאנחנו נרצה לקבל מנחש. כלומר, אנחנו בד בבד מקטינים את מרחב החיפוש, אבל גם מצמצמים אותו לאזור שיותר מעניין אותנו. אז ככה שוב, כדי לקבל את הסדרי גודל, אנחנו רואים שבערכה הנאיבית, בשיטה של הערכה הנאיבית, אם יש לנו 5 נקודות בקרה, שזה מספר שעבדנו איתו בדרך כלל, 100 צעדי זמן, 180 אפשרויות שונות, אנחנו מקבלים משהו שהוא קטן ממש בהמון סדרי גודל. ועכשיו במקום 10 בחזקת אלפים ו-10 בחזקת מאות. וגם כשמורידים את הרזולוציה, עדיין מקבלים 10 בחזקת מאות, אבל זה עדיין מספר שהוא ממש ממש משמעותית הרבה יותר קטן ממה שקיבלנו אז.
ולא היה נראה שזה מגביל אותנו יותר מדי מבחינת מרחב האפשרויות של התנועות האפשרויות. אז זה היה קירוב, זה היה ככה צמצום ראשון שלדעתנו חשוב. עכשיו קצת יותר חזרה לנחשים רובוטים באופן כללי. יש לעשות הבדל, כי יש קצת עמימות בהגדרה לגבי נחשים רובוטים. יש, אני לא יודע איך לתרגם את זה לעברית, אני לא אנסה, אני אגיד, יש את ה-Serpentine Robots ו-Snake Robots. Serpentine Robots זה רובוטים שיש להם גלגלים או רגליים או משהו כזה, שמאפשר להם לפתח תנועה. הרבה פעמים מפתחים תנועה בצורה שהיא דומה לסקייטבורד, תכף אנחנו נראה, רולרבלייד, סליחה. שיש להם גלגלים פסיביים, הגלגלים לא מונעים, לאו דווקא, אבל הם מפתחים תנועה בצורה כזאת, ורובוט נחש זה מה שאנחנו עבדנו איתו, ומה שיותר אולי מאתגר, תכף נראה את זה, שהוא מפתח תנועה רק על ידי התנועה היחסית בין המפרקים שלו, ואין לו גלגלים, אין לו רגליים, אין לו מסילות כמו של טנק, דברים כאלה. אז זו דוגמה לנחש סרפנטיני, נגיד. במקרה הזה זה רובוט, הרובוט הזה זה רובוט של אירוסה, חוקר מיפן מאוד מפורסם בתחום של נחשים רובוטים. אפשר לראות שיש לו פה את המודולים האלה, יש פה, הם מורכבים בהיקף, והם כולם כוללים גלגל פסיבי כזה. הגלגל הזה, מה שנותן לנחש, זה מעין חיכוך לא איזוטרופי, כלומר חיכוך לא אחיד לכל הכיוונים, ומאפשר לו לפתח בצורה, נגיד, קלה יחסית, תנועה בכיוון מסוים, אבל אפשר גם להבין שזה מקביל את מרחב האפשרויות שלו. באופן כללי זה לא הנחה שהתעסקנו איתו, כי פיתוח תנועה לדבר כזה הוא קצת יותר קל. נחשים רובוטים, זה נחש פה מהמעבדה שלנו, וזה נחש מקרנגי מלון. פה הגוף נוגע ישירות באדמה. באופן כללי החיכוך הוא אחיד לכל הכיוונים, פחות או יותר, או בטח שלא בצורה מובהקת לכיוון מסוים. הרבה יותר קשה לשלוט בהם, אבל מצד שני יש להם את האופציה לעבוד בקרקע הרבה פחות אחידה, לפחות בפוטנציאל שלהם. פה יש לנו סרטון שמדגים את הנחש מהמעבדה שלנו, סתם כדי שנקבל טעימה לגבי מה הנחשים יכולים לעשות. זה נחש שהוא דור אחד אחרי הנחש שאני עבדתי איתו, נחש אלחוטי לחלוטין, כל המודולים שלו הם נפרדים. פה אנחנו רואים הרמה של הראש שלו, הוא מוריד את הראש. עכשיו הוא יבצע תנועה של זחילה קדימה. התנועה הזאת, כל מה שאנחנו רואים פה זה פותח על ידי בן אדם, בצורה סיזיפית משהו. פיתחו תנועה כזאת של זחילה קדימה, עכשיו אנחנו נראה תנועה של גלגול הצידה. התנועה הזאת היא התנועה הכי קלה לנחשים לבצע, נחשים רובוטים לפחות. תנועה הרבה יותר קלה מאשר מה שאנחנו היינו מדמיינים, הקטע של תנועה סרפנטינית כזאת כמו של נחשים. הרובוט הזה ספציפית, זה לא תקלה, הוא יכול להתנתק. ובגלל שהכל נהיה אלחוטי, אז עכשיו אנחנו מקבלים שני נחשים נפרדים לחלוטין. כן, זה יכול להתחבר גם בחזרה. הוא גם יכול להשאיר את הזנב, זה לעבור למעלה בצד ימין, זה כמו תדמיינו ממסר תקשורת. הוא יכול לפרק את עצמו ולהשאיר חוליות מאחורה וללכת לעשות דברים אחרים וכו'. אז זה מבחינת ככה מה שראינו, איך נראה לך שרובוטי לקבל קצת את המושג לגביך. ההסבר כאן יהיה קצת תמציתי מדי אפילו, אבל בגלל שזה לא רוצה על אלגוריתמים גנטיים, אני מקווה שתסלחו לי. אז ככה, אלגוריתמים גנטיים, שידועים בקיצור של ה-GA, בדרך כלל בספרות, הם דרך לעשות איזשהו חיקוי של אלגוריתם האופטימיזציה של הטבע, שהוא הברירה הטבעית. אנחנו מנסים לחכות את האלגוריתם הזה באיזושהי סביבה שמדמה את הטבע, מדמה את הסביבה שאלגוריתם כזה צריך במחשב. אלגוריתם גנטיים הם מתאימים למרחב מאוד גדול יחסית של פתרונות, הם לאו דווקא מאוד יעילים,
בדרך כלל משתמשים בהם איפה שמרחב החיפוש הוא עצום מדי בשביל אלגוריתמים יותר סטנדרטיים, כמו שנייה. זה אומר שאם הנחש במציאות זז מטר אחד בזמן נתון, בסימולציה, זז מטר אחד בזמן נתון, אז במציאות הוא זז חצי מטר. ושגיאה משמעותית, אבל אני לא חושב שהיא גורעת המון משאר התוצאות, מהתוצאות האיכותיות, כי הן כן בסופו של דבר חשובות. כי בסופו של דבר חשוב גם להדגיש שהעבודה שלנו לא הייתה על למצוא התאמה מדויקת בין סימולציה למציאות, אלא לפתח תנועות עבור נוחש רובוטי. אז העובדה שקיימים פערים היא חשובה בפני עצמה, אבל גם חשוב בפני עצמו שהצלחנו ליצור תנועות עבור נחש רובוטי באמצעות אלגוריתם גנטי וסימולציה ממש. אז ככה קצת מסקנות ומחשבות קדימה. באופן כללי אני חושב שראינו באופן מובהק שאפשר להשתמש באלגוריתם גנטי וסימולציה בשביל ליצור תנועות עבור נחש אמיתי. עם זאת גם ראינו את הפער הגדול בין הסימולציה למציאות שאי אפשר להתכחש לו ואי אפשר להתעלם ממנו. ואני חושב שמבחינת עבודה בהמשך, אין ספק שצריך גם לעבוד על הפער הזה, אם רוצים להשתמש בזה בתור איזשהו כלי אמיתי, צריך לעבוד גם על הפער הזה כדי שהסימולציה תקרב יותר את המציאות. וגם ברמה יותר טכנית של הקוד והאימפלמנטציה של התוכנה, דרושה עבודה יותר מקצועית על קוד יותר יעיל ושמשתמש ביותר מהמשאבים שיש למחשב להציע וכל מיני משאבי תוכנה חדשים כמו עיבוד מקבילי ודברים כאלה שלא נעשה פה בכלל. כשאני חושב שבסופו של דבר איזושהי, זה אולי קצת קפיצה גדולה לעשות, אבל אני חושב שזה משהו שהוא אפשרי בעתיד. בסופו של דבר, עם קוד יותר יעיל ומעבדים יותר חזקים, ואולי מעבדים מיוחדים למטרה הזאת, לדעתי אפשר להשתמש בשיטה הזאת בשביל לעשות פיתוח תנועה אונליין על גבי נחשים או רובוטים אחרים, כדי לפתח תנועה בהתאם לסביבה שהם רואים אולם, כלומר, את הסביבה אפשר להכניס לתוך הסימולציה ולפתח תנועה שתתאים לסביבה שהם נמצאים בה. יש עוד כמה צעדים בדרך לזה, זה לא הצעד הבא מפה, אבל אני חושב שמבחינת המשך עבודה, זה יכול להיות הכיוון. זהו, שאלות? בבנייה ובמהלך העבודה ובהתייעצויות. לסטודנטים במעבדה שתכננו ובנו את הנחשים הקודמים שהדגמים שלי הסתמכו בצורה חזקה על הדגמים שלהם. פרופסור הוד ליפסון, שהעבודה שלו בלמידה ממוחשבת בהקשר של רובוטים ואלגוריתמים גנטיים גם היוותה השראה וגם בסיס לעבודה. וכמובן המנחה שלי אלון וולף, גם על התמיכה בעבודה וגם על התמיכה לאורך השנים בתחום. שהיה פער גדול בין הסימולציות למציאות. האם ניסיתם אולי לבדוק את התנועה השנייה הכי טובה או השלישית, ולבדוק אם במציאות היא גם יותר טובה, בסדר נשמע? זו שאלה טובה, לא ניסיתי לעשות את זה. מה שהאמת, שבזמן שהכנתי את המצגת, חשבתי על זה קצת, שאפשר להסתכל על הגרף הזה של התנועה הממוצעת, ולנסות לראות אם יש איזושהי התאמה בין התנועה הממוצעת ביותר לבין התנועה במציאות, ולנסות למצוא איזשהם קשרים כאלה כדי להוכיח כן איזשהו קשר טוב בין הסימולציה למציאות. לא ניסינו, וזה נתן למצוא את זה. כמה דברים, אתה הכנסת לשורה שקרי, נכון? אני חושב שהוא לא יכנס לשם. עשית לשחק עם הרעש מדור לדור, בגלל שבהתחלה הרעש שקרי יכול להביא אותך למקומות חדשים, מקומות חדשות, ואז אני חושב שזה אמור להסתובב סביב איזושהי תנועה אידיאלית, אם אתה מקטין בדור לדוקטורט, הוא אמור כן להתכנס לאופטימום. זה רעיון טוב, אני לא בטוח שזה יותר מדי אפליקבילי, פשוט
המרחב חיפוש פה יש לו צורה מאוד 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 מוזרה. הנחש יכול מתנועה אחת שהיא קרובה ויכול להיכנס להיפו-אופטימיזציה, ומה שאתה מתאר זה בעצם, זה לא... אחרי השלב הראשוני שיש פה את הרעש, כבר קיבלת אופיין תנועה מסוים, ואחר כך ההמשך העבודה הוא רק משמש כדי למצוא איזשהו עומדן לכמה טוב הנחש יכול לעשות להשתמש בתנועה הזאת, כלומר למצוא איזושהי אופטימיזציה. לא ניסיתי לשנות את זה, לא עשיתי את זה. אתה עשית לי לרצציה בין הפרקים, נכון? והפכת בעצם שלושה פרקים ואיזשהו קו דינארי, נכון? עכשיו גם כן, כשאתה מגיע לאזור של התנועה האידיאלית שלך, אתה גם יכול עכשיו לשחרר את זה ולמשך את האופטימיזציה. נכון. ומעבר לזה, יש גם שני פרקים, שלושה פרקים, ארבעה פרקים, זה גם נשמע כמו אבולוציה. אתה יכול לנצל תנאי התחלה של שני פרקים ושלושה פרקים, לקחת את תנאי התחלה הזה ולהשתמש בו לארבעה ולעשרה פרקים. כן, נכון. זה יכול לקצר לך חישובים. אני פשוט, אתה צודק, פשוט לפי איך שאתה נראה פה, ניסיתי לעשות בדיקות עם מספר שונה של נקודות בקרה, שפה רואים 5 נקודות בקרה, וכשהם מוסיפים יותר נקודות בקרה, מה שקורה זה שהנחש מנצל את האפשרות הזאת כדי להיכנס לתנועות עם תדר גבוה יותר. כלומר, אם יש לך 2 נקודות בקרה, אז התדר של התנועה שלך, בוא נגיד, הוא משהו כמו אורך גל יהיה רבע, יהיה האורך שאתה מקבל פה, רבע מאורך גל יהיה זה. ואם אתה מכניס יותר ויותר ויותר נקודות, אז הוא מאפשר לעצמו פתאום להיכנס לתנועות לתדרים כאלה פה, שאין להם שום קשר למציאות מבחינת הטיב שלהם, אבל בסימולציה הן מאפשרות אופטימיזציה טובה, בגלל שכל מיני תופעות דינמיות שהן קורות בסימולציה, ואתה לא יכול להבטיח שהן יקרו בדיוק אותו דבר במציאות. והתנועה עם מספר נקודות בקרה קטן נותן תנועה שהיא איטית יותר ויותר מאפשרת לנו לקרב בצורה מציאותית את הסימולציה, כי התופעות הדינמיות הן יותר חלשות מאשר התופעות הכבד הסטטיות האיטיות. אני מחוץ לשטח הזה, אז אני לא מבין את כל המילים שאתה מדבר אפילו, ויש לי שאלה, כמה שאלות, אם אפשר לקבל תשובה. אחת, שאלה פרקטית, מה השימושים האפשריים של נחשים כאלה? ושניים, אני יודע שאפשר לסדר רובוטים שמתקדמים קדימה ולא רק מתגלגלים הצידה. נכון. יש כמה סמנים שעשו את זה פה בטכניון גם כאן. מה? הראיתי גם בסרטון שאומרים שנחש כזה מתקדם קדימה. לא, אני מדבר, פה אתה לא יכול לעשות את זה, כי אין לך מצוא תנועה כזאת. או שהוא מתפתל ככה, זה גם בסדר. מה שאני מכיר זה שאלמנט נכנס, אלמנט יוצא, נכנס יוצא במקום אחר. אין שום מקום ראשון. זה לא זה, זה מסובב, זה בסדר, אבל גם כן לא מתקדם כל כך יפה. יש התקדמות הרבה יותר פשוטה, שכל אלמנט הזה יש תנועה גם כשנכנס יוצא אלמנט מסוים. כמו תולעה. נכון. בדיוק כמו תולעה. מה השימושים למשל של גלגול כזה? זה פרקטי, באיזשהו מקום פרקטי, איזשהו שימוש כזה? גלגול כזה הוא אולי לא פרקטי עבור אף נחש, אף שטח. אולי אם יש לך נחש שיש לו שימושים אחרים ועכשיו הוא נמצא בשטח פתוח, אז תתגלגל, כי זה הדרך הטובה לתנועה. אבל בתור תנועה שהיא מעניינת, זה לא השימוש הפרקטי. השאלה נורא פשוטה. אפשר לעשות מחקר על דברים שלא קיימים, זה בסדר גמור אותך אגב, כי בעתיד מישהו ימצא משהו לעשות עם זה. אפשר גם לעשות מחקר עם איזשהו שימוש במחשבה קדימה, ולראות עד כמה אני יכול להתקדם לפרט זה. מה הדבר שניסית לחשוב עליו שהוא יהיה שימושי? חוץ מזה של להראות שליטה בזה, שגם כן זה דבר חשוב, לחוד. כן, כן. אני חושב שהשימוש הפרקטי לנחשים כאלה הוא יחסית מוגבל לתכנונים אחרים של נחשים כאלה, אבל כן אפשר לראות אותו בהקשרים של שטחים שיש בהם חוסר אחידות מאוד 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 גבוה, ובכל זאת נדרש בהם משהו לא מפלצתי. כלומר, אם יש לך שטחים עם בולדרים מאוד גדולים וסלעים וחוסר אחידות מאוד גבוה, ואתה לא יכול לאפשר לעצמך גלגל בכזה גודל שיהיה יותר גדול מאשר כל הסלעים האלה,
אז רובוטים כאלה נחשיים הם אופציה מעניינת לשטחים כאלה. ומה שאמרתי זה שזה הצעד, לחצי הצעד הראשון בדרך ל... בשטחים כאלה אתה יכול להבין רובוט שהחלק הקדמי מתרומם, מתקדם קדימה, עולה למעלה וכך הלאה. נכון. עשו דברים כאלה. נכון. אני מסכים. אבל אני חייב, בהקשר הזה, אז התשובה הפרקטית לשאלה שלך זה שהשימושים של הנחש הזה, כמו שאמרת, הם עוד לא ממש ידועים פרקטית. למיטב ידיעתי, נחש כזה, שאין לו גלגלים ואין לו שום דבר, והוא לא בלי גלגלים, כלומר בלי גלגלים. בלי גלגלים, ושהוא לא מחובר לאף פלטפורמה ניידת אחרת שמנייד אותו, אני עוד לא מכיר נחש כזה שיש לו שימוש פרקטי. אם יש לזה גלגלים, אתה יכול לשים איזה מנוע עם הדה, עם הגה, ואתה עושה לכל מקום שאתה רוצה. אין שום בעיה. אז אני מסכים, אני אומר שאני לא מכיר שימושים דבר כזה, גם כן. לא מכיר שימושים פרקטיים עדיין. ארתור, בוא נסתכל על נחשים בטבע ונראה איפה הם הולכים. הם הולכים לאן שהם רוצים ללכת ו... לנחשו. הם יודעים להגיע לכל מיני מקומות של דברים אחרים. נכון, אבל הוא לא עושה מה שעושה נחש. זה כל העניין. אני שואל איך, מה השימוש למה שהוא רוצה? עוד אין שימוש. בסדר, גם זה טוב. קר לשמוע זה גם טוב. דבר ראשון, תמצא לזה שימושים בסבבה. אני מתנצל, הולכים כעת לעשות חגיגה. אני לא צריך להכיר את זה. זה לא שאלה כזאת, זאת אומרת, אמרת שאתם, רק לדייק, אתם בעצם מדדתם את התנועה של מרכז כובד של הנחש? כדי לבטא על זה שהוא צורך העניין, עכשיו אמר איך הסימולציה מייצגת את זה? לפי ה-S-RAM? מסד הרנדומלי?